לפני רגע זה לא היה פה. ועכשיו פתאום זה פה. מה זה בכלל? זה משהו מנייר. ויש עליו סימנים, קווים, נקודות, וקצת קשקושים. אבל מה זה כל הסימנים האלה? אני לא מבין כלום. אולי זאת חידה? אולי זה ציור? אולי זה סימון של איזה מקום? אולי זאת מראת אוצר? זאת שמראה איפה האוצר? מצאתי מראת אוצר, אני עומד למצוא אוצר! אבל איך אמצא אוצר אם אני לא מבין שום דבר ממה שמצויר פה במראת אוצר? אני צריך את החכמודים. חכמונים! איפה חבריי החכמודים? הענקים המבריקים שהכל יודעים. בואו חכמודים, יש פה משהו לא מובן. גורי, הגענו! אנחנו כאן! היי! חכמודים, תראו! מצאתי מראת אוצר! מראת אוצר? אין כזה דבר! בטח שיש! הנה! ואני עומד למצוא אוצר! אבל אני צריך שתסבירו לי קודם את הסימנים האלו שעל מראת האוצר. כי אני לא מבין אותם. גורי, זאת לא מראת אוצר. וגם לא מפת אוצר. לא מראה ולא מפה? לא. אז איך קוראים לזה? אני חושבת שזה סתם נייר עיתון. מה זה סתם נייר עיתון? זה כמו חוברת כזאת שכתוב שם מה קרה אתמול. בארץ, בעולם, חדשות. כתוב פה מה קרה אתמול? כן. אבל מה זה מעניין אם זה כבר קרה אתמול? אותי מעניין מה יקרה מחר. זה כתוב בסתם נייר עיתון? לא! חבל, כי אם זה היה כתוב, אז היה כתוב שגורי יצא לחפש אוצר. אבל זאת לא מפה. חייבים מפה בשביל לחפש אוצר? בדיוק, לחפש אוצר תמיד אפשר. גם בלי מפה. אני מוכן. כובע מסתם נייר עיתון על הראש ומשקפת ביד. אני יוצא למצוא אוצר. אבל כבר מאוחר. אז אלך מחר. ערב טוב, כולם לצאת מהמים. ילדים, בואו. הולכים הביתה. כבר מאוחר. סוגרים את הים. להתראות, גורי. בהצלחה עם האוצר מחר. להתראות, חכמודים. אם אמצא אוצר, אשמור לכם קצת.